אלו הנושאים האלו. אני מבקש לקרוא לצבי דביר לדבר איתכם על משהו, לפני שנמשיך עם התוכניה הרגילה. טוב, משהו די קטן ומשעשע. בגדול, העמותה עכשיו תומכת בבאג באונטי, צייד באגים. יש עכשיו באתר העמותה כבר שני באגים בסכום כולל של 700 שקלים שמחכים לפתרון. הבאגים שכרגע קיימים, וכמובן אתם מוזמנים לבוא ולהציע עוד באגים או להוסיף כסף או לבוא ולפתור באגים, מה שאתם רוצים. כרגע יש, כפי שאמרתי, שני באגים בשביל שקל, אחד מהם על פריסת המקלדת העברית ושנייה על הכנסה של לטח בעברית לתוך סיטן, וכל מי שמתחשק לו או לפתור או להוסיף באגים, כמובן מוזמן להיכנס. זה פשוט באתר המקור, יש שם כבר קישור לצאת באגים, ואתם מוזמנים. תודה רבה. בשלב זה רק ראוי לציין שמי שנותן את הכסף זה אנשים שמציעים את הכסף על הבאג באונטיז ולא העמותה. זה בגלל שהעמותה צריכה עוד לפתור כמה דברים פרוצדורליים כדי שהם יצליחו לתת את הכסף מטעם העמותה. העמותה כרגע מהווה רק גורם מקשר, אבל אנחנו חושבים שזה, אנחנו מאוד שמחים לעשות את זה. ומי שלא מכיר, הרעיון של באג באונטי זה שבא מישהו אומר, אני מוכן לשים כסף כדי שבאג מסוים ייפטר, וזה מכרז פתוח. מי שרוצה לפתור את הבאג מוזמן לשים עליו כסף, תיכנסו, תראו אם זה משהו שאתם יכולים לעזור איתו. כמובן שלהוסיף באגים זה גם טוב, כי תמיד חסרים באגים. אני רוצה לקרוא לרימון, רימון לוי מאיגוד האינטרנט, נשיא איגוד האינטרנט, שידבר איתנו על נושא של מענקי קוד פתוח. שמיקרופון לא נוח, אז אני אשתמש במיקרופון הזה. אפרופו באגים, ישנו הסיפור, הכלל הרקורסיבי הידוע לגבי באגים. הכלל הראשון אומר, בכל תוכנה חדשה יש רק באג אחד. הכלל השני אומר, אחרי שתיקנת את הבאג, קיבלת תוכנה חדשה. אני רוצה להתייחס גם לנושא של החקיקה. שחר הזכיר שני חוקים, אחד שהעמותה הייתה פעילה, השני שהעמותה הייתה פחות פעילה. שלא יהיו יוונות, צפויה אבלנצ'ה, מפולת של יוזמות חקיקה. הם כבר, יש יותר מאלה, יש עוד. וזאת מגמה לא רק כאן, היא מגמה בעולם, והיא נובעת משני דברים בקשר לאינטרנט. אבל אני חושב שיש להם השפעה גם על הנושא של הקוד פתוח. המגמה הראשונה היא בגלל שממשלות הן מטבע הדברים, הן נועדו לשלוט, קונטרול. והנושא הזה של אינטרנט, דבר כזה ש... איפה מנהל האינטרנט? כן? דבר הזה שאין לו שליטה, לא יכול להיות, לא יעלה על הדעת שלא יהיה הסדרה של התחום הזה, חייבים להסדיר את זה. ואז יש יוזמות שונות ומשונות. הדבר השני, המגמה השנייה, היא הרבה תכנים, אנשים רוצים לצרוך את התכנים, ישנם לא מעט תאגידים שאומרים, או, זה מקום שלמה שיקחו את זה חופשי, אנחנו רוצים לגזור את הקופון שלנו. שני הגופים האלה, שיש להם השפעה רבה, אפשר להניח, דוחפים ליותר רגולציה, יותר חסמים לגישה. אנחנו מדברים על האינטרנט, אבל כולנו נבין שאותם הערכים פה ושמה
הם אותם הערכים. ואיגוד האינטרנט פועל לא מעט בנושא הזה. אגב, הבעיה איננה למצוא את הצ'יט כמותו. אגב, בוויקיפדיה באנגלית יש ערך שלם איך לעקוף. שכחתי איך קוראים לו, אבל בטח תמצאו באינטרנט פילטרינג או משהו. וויקיפדיה, הרבה הסברים, לא רק טוב. אבל הבעיה היא לא הצ'יטים, הבעיה היא לאיננה, ורבים, לגבי החוק להגנת הקטינים, רבים גם מהקהילה הזאת טענו, עזבו, זה, גם אם זה יהיה, זה לא ישים, ולכן אין מה לדאוג. הבעיה איננה ישימות הטכנולוגית, הבעיה היא העיקרון שחוק כזה נמצא בספר החוקים של המדינה. ולכן לדעתי יש מקום גם לקהילה הזאת להיות פעילה בתחום. זה הסוגריים. עכשיו לנושא של הקול קורא. ב-2005, בשיחה ביני לבין גלעד בן יוסף, אז חבר ועד עמותת המקור, ניסינו לחשוב מה אפשר לעשות בישראל כדי לעודד את השימוש בתוכנה חופשית. בהנחה שהערכים שעומדים ביסוד הנושא תוכנה חופשית הם אותם ערכים שעומדים ביסוד קיומה של האינטרנט. ואחד לא יכול להיות קיים בלי השני. עלו כמה רעיונות, אחד מהם הוא היה של הקמת אתר מראה, mirrorizer.org.il, קיים, חי, בועט בעזרתו הפעילה של ליאור קפלן, שדואג לזה שהוא יהיה כל הזמן מעודכן ומתעדכן ומרחיב את פעילותו. והדבר השני היה, בוא נראה איך אנחנו יכולים ליצור איזושהי מסה קריטית של תוכנה חופשית בישראל שאנשים מהיישוב יכולים להשתמש בה. הבעיה כמובן, בעיה של לוקליזציה או בעיה של הטמעה. אמרנו, אנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות, אבל בוא נפעל כמו שבדרך כלל פועלים בקהילה. בוא נשאל. בוא נוציא קול קורא ונגיד, בואו תגידו לנו איזה רעיונות יש לכם. כך היא נולד הקול קורא מספר 1 ב-2005, שהיה מנוסח בצורה מאוד מאוד פתוחה, בגלל שלא ידענו בדיוק מה ירצו. ואז אמרנו, בואו לא נחסום אפשרויות. גם לא אמרנו, ניתן רק כסף. תגידו איזה משאבים אתם צריכים, אולי היה צריך משאבים אחרים. הוגשו הצעות, כל מי שרוצה לראות את ההצעות מוזמן להסתכל ב-www.isocorg.il/open. למדנו קצת, בקול קורא מספר 2 ב-2006 גם הגדרנו את זה קצת יותר טוב, והיו הצעות, ושוב היו כמה הצעות שזכו לתמיכה, שלוש בעצם. אחד מהם היא לוקליזציה של מודל, שהיא סביבת למידה שתופסת לא מעט תאוצה בהרבה מקומות. ברגע שהאוניברסיטה הפתוחה באנגליה, ה-Open University UK, החליטה לאמץ את המודל, זה יצר גם איזה משהו שזה מתאים גם לארגונים גדולים. פרופסור מנואל גרינגרד ומכללת שנקר זכו בתמיכה, עשו את העבודה, דווקא זה כבר זמין, התרגום לגרסה עברית המלאה, UTF-8, כבר נמצאת באתר של מודל, הם עדיין עובדים על כמה התאמות ל-RTL. מודל תומך ב-RTL, אבל לא לגמרי. יש כמה שיפורים שמתבצעים, הם ישוחררו בקרוב. השני, היה פרויקט של לוקליזציה שעוד כמה אלמנטים מקריאטיב קומונס, אוניברסיטת חיפה, ה-CC פאבלישר שמאפשר גם שתילות של קודים, כיום לא תומך עברית, אנחנו מקווים שבקרוב יתמוך עברית. והפרויקט השלישי היה סביבת תוכן או פורטל חינוכי לבתי ספר מבוססת דרופל, בוצע או מתבצעת על ידי חבר'ה מהינביט,
שי שריד, ליאור קסוס, ובפעילות אקטיבית של בית ספר בליך, שבעצם במקור התחיל להפעיל את דרופל. לינובייט ודינביק. מה? לינובייט ודינביק. אוקיי. אוקיי. אבל את השם אמרתי נכון. האמת, אחרי שנתיים הייתה קצת אכזבה. במהלך השנתיים האלה, מי שהיה פעיל בבחירת הפרויקטים לדיון, הייתה איזו ועדה משותפת של המקור ושל איגוד האינטרנט, נדב הראל, אדי אהרונוביץ', שאול הייטנר ודורון שיקרוני, יחד איתי, שבו קיימנו דיון על ההצעות, ואחרי שנתיים הייתה אכזבה מסוימת. אנחנו חשבנו שאנחנו נוכל להזיז את העגלה בצורה כזאת שתהיה לזה משמעות מבחינת השימוש בקוד פתוח בארץ. אולי הציפיות שלנו היו גדולות מדי, בכל אופן לא ראינו שזה קורה, אנחנו גם לא מזהים בפרויקטים, לא מ-2005 ולא ב-2006, את הפוטנציאל שיזיז את העגלה קדימה, אולי מודל, כי באמת הוא הולך וצומח. באחרים, אנחנו לא מזהים את ההשפעה המערכתית, ואנחנו רוצים למצוא את ההשפעה המערכתית. אנחנו רוצים, חשבנו שהדבר הזה גם ייצור את השוק, הרי יש בעיה. מספר דוברי העברית כידוע הוא לא גדול, לפחות יחסית למספר דוברי האנגלית, ולכן לספקים מסחרים אין תמיד הצדקה לעשות לדאוג ללוקליזציה של תוכנה בקוד פתוח, כי לא יהיה להם מספיק לקוחות וההשקעה היא גדולה. מצד שני, אנשים לא יצאו להשתמש בתוכנת קוד פתוח בגלל שהיא לא תומכת עברית. חשבנו שאנחנו יכולים ליצור את הדחיפה הראשונה הזאת שתאפשר את הלוקליזציה כדי ליצור את השוק, כך שיהיה גם יותר היצע וגם יותר ביקוש. תחליטו איזה הביצה ואיזה תרנגולת. זה לא קרה, זה גם לא קורה. ולכן השנה עדיין לא יצא קול קורא שלישי. אמרנו, בוא נראה אם באוגוסט פינגווין נציג את העניין ונקבל רעיונות איך לעשות את זה. זה אולי קשור למה ששחר אמר על השקלים, בואו תביאו רעיונות, גם פה בואו תביאו רעיונות. שניים מהרעיונות שכבר שהועלו היה אחד, משהו בצורה של מכרז, באונטי אם תרצו, שנכריז על נושא, לאו דווקא באג, אלא נושא, ואומרים, אנחנו מוכנים לשלם למי שימצא את הפתרון המתאים. אבל אז אנחנו נכנסים למצב המטה, זאת אומרת, אם לא ידענו איך לפרוע פרויקט, אם עכשיו אנחנו לא יודעים על איזה פרויקט אנחנו נכריז שאנחנו רוצים לתמוך. ההצעה השנייה הייתה לעשות את זה בסגנון של פרס, בדיעבד. זאת אומרת, לחלק פרסים למשהו שכבר פותח ושתורם להגברת השימוש בתוכנות קוד פתוח. אגב, יש כמה אפשרויות כשאנחנו אומרים על הגברת השימוש, כאשר כתיבת קוד from scratch הוא אולי הנמוך ביותר. אנחנו מדברים על לוקליזציה או איזשהו פרויקט של הטמעה. אגב, הבעיה הנוספת שנתקלנו בקול קורא זה שביותר מדי פרויקטים לא הייתה לא עמידה בלוחות זמנים, ובעצם בחלק מהמקרים הם אפילו פרויקטים מ-2005, הם טרם הסתיימו, זאת אומרת, טרם סופקה הסחורה, וגם מה שסופק לא תמיד עמד בהבטחות. הבקשה שלי אליכם היא, אם למישהו יש רעיון איך לעודד את השימוש בקוד פתוח, או רעיון של נושא מסוים
מישהו יגיד, הנה, תשקיעו בזה וזה יזיז את העגלה קדימה, מוזמן לכתוב ל-open את isoc.org.il OPEN שטרודל כרוכית בעברית isoc.org.il. כל רעיון יתקבל בברכה, אז ייתכן, אם נקבל משהו מעודד, ייתכן שעוד ב-2007 נוכל לצאת עם יוזמה שהיא שונה מהקול קורא הראשון והשני. אנחנו לא מתלהבים מהקול קורא השלישי, אבל אם יהיה וריאנט, נשמח לקבל רעיונות, ואז נוכל, באוגוסטין מן הבא, לדווח גם על הצלחות ותוצאות. תודה רבה לכם. לא נוח, אבל מתרוזרים.